נתניה מוכנה לגאולה. זו לא רק סיסמה, זה מציאות. בואו אחריי. אנחנו נמצאים פה בנתניה, כל כך הרבה יהודים, ממש רואים את הניצוצות שלהם. וקצת הצתה, אפשר להצית אותם, הם יהיו פתילות גדולות. בואו כולנו ביחד, נלך באמת בדרכו של הרבי, נצית את הלבבות, עד שיהיה אור גדול פה, אור חדש שיאיר על ציון, ונזכה כולנו יחד במהרה לאורו. הרבי אמר שהשליחות האחרונה והיחידה שנשארה היא קבלת פני משיח צדקנו. פעילות של מטה משיח, פעילות ברוכה ביותר בעיר נתניה. חברי וידידי הטוב אלעזר פרץ, שבאמת משקיע הרבה מאוד ממרצו, על מנת להפיץ את בשורת הגאולה. אני רוצה להודות לאלעזר פרץ, שעושה כאן עבודה נפלאה בעיר הזאת. חנוכה, פורים, קמחא דפסחא ופסח, פסוקים בשבועות, חלוקה של מצרכים לקראת ראש השנה, באופן כללי התוועדויות, שיעורי תורה, כל שבוע כמעט אתה רואה מודעות על פעילות ענפה וגדולה. פתאום נכנסים החבר'ה של מטה משיח, וכמו שהם יודעים עושים שמח, וסופגניות, וריקודים, ומדליקים חנוכיה, ושמחה אמיתית, חבר'ה מדהימים. אין ספק שהמשיח יבוא, הוא קודם יעשור בנתניה. אין אחד שלא יוצא בלי מזון מהרב אלעזר פרץ. בחגים, בכלל בכל ימות השנה, זה להכין חבילות ולחלק אותן ממשפחות נזקקות שמגיעות כמעט לפת לחם. לילה אחד אני עובר באזור תעשייה ואני רואה את הרב אלעזר פרץ. הוא אומר לי, דחוף, עכשיו הודיעו לי שיש איזו משפחה שאין לה סמיכות ואין לה תנורים ויורד גשם מבול בחוץ. אני רואה אותו כולו רטוב, הוא אומר לי, חכמון, בוא ניסע ביחד. אני אומר לו, יאללה, אנחנו נוסעים ביחד ללכת לתת להם סמיכות ותנורים למשפחות. אני כתושב העיר נתניה, ברוך השם, זכיתי ואני זוכה לראות ולשמוע את כל מה שמטה משיח ברשותו של הרב אלעזר פרץ עושים כאן בעיר שלנו. ואני כאבא לילד שמח כל פעם מחדש, אם זה בחנוכה, אם זה בפורים, אם זה בל"ג בעומר. אז אני באמת רוצה לחזק את כל מה שהם עושים, ואני גם בזכותם זכיתי כמה וכמה פעמים לנסוע לניו יורק, ל-770, ולרשום לרבי באגרות הקודש. חברים יקרים, מה שראיתם כעת זו טעימה קטנה מפעילות אדירה של הפצת היהדות, החסידות ובשורת הגאולה. בעזרתכם אנו מתקדמים קדימה לייעוד הגדול, להתגלות של הרבי מלך המשיח, תכף ומיד ממש. תודה רבה לכם, ושנשתמע בגאולה השלימה. יחי אדוננו, מורנו ורבנו, מלך המשיח לעולם ועד. משיח